ביקורת. לא, תשמור, הוא רוצה. לא רוצים למשוך אותו, שהוא ידבר. לא העיקרי, קודם כל לתת להם מכות, לא רק מכות כל כך מכילות, שהמחיר יהיה כבד מצום. כרגע המחיר לא כבד מצום. זו התקפה רבת היקף ברשות הפלסטינית. תביא אותם לפחד שהכל מתמוטט. ואז, רגע, אבל אז שוב העולם יגיד מה, אתם כובשים? אתה לא מפחד מהעולם, ביבי. במיוחד היום עם אמריקה, אני יודע מה זה אמריקה. אמריקה זה דבר שאפשר להזיז אותו בקלות, להזיז לכיוון הנכון. אומרים שהם בעדינו, אבל כאילו... לא יחמירו. אז אם אנחנו עושים איזה משהו, אז הם... יש שווה, אז נניח שהם אומרים משהו. אז אמרו, 80% מהאמריקאים תומכים בה. זה אבסורד, יש לנו שם תמיכה כזאת, ואנחנו אומרים מה נעשה עם הממשל הוא היה פרו-פלסטיני בצורה קיצונית. לא פחדתי להתעמת שם. לא פחדתי להתעמת עם קלינטון, לא פחדתי להתעמת עם החוק. בלעד הכי את המחיר הבינלאומי אני משלם. אז עדיף לקבל תמורה. תמורה לאגרה.